הנפט הבא, המשאב היקר ביותר של המאה ה-21. התעשייה צומחת במהירות הגבוהה ביותר שאף אחד לא היה מעלה בדעתו. שאלת טריליון הדולר שכולם שואלים כרגע, מאיפה יגיע בום הנפט הבא? לשאלה הזו ישנה תשובה שאתם יודעים טוב יותר ממה שאתם חושבים. ובכן, למעשה היא מגיעה מהמחשב שלכם, הנתונים האישיים שלכם. תחום הפקדת המידע ערוך להפוך את המהפכה התעשייתית הבאה. זוהי תעשייה שכבר יש לה השפעה עמוקה על חיי היומיום שלנו. היא נקראת Big Data, נתוני עתק. המידע האישי שלכם הוא כדור הבדולח של המאה ה-21, והוא בעל ערך למרות שהוא משתנה כל הזמן. עיבוד ויחסון של כמויות אדירות של מידע אישי נמצא בשימוש בכל התחומים, כולל מסחר, היכרויות, בריאות, ביטוח, בנקאות, חינוך, ספורט ופוליטיקה. אין תעשייה בטוחה, מפני שהמטרה היא לעקוב במדויק אחר ההתנהגות הצרכנית שלנו ואפילו לדעת את הרצונות הכי שוליים שלנו. מדוע להם לעשות את כל זה? כדי לצפות את העתיד וכדי לחזות ולהשפיע באופן מדויק על הרכישה הבאה שלכם. המציאות היא שבכל פעם שאתם לוחצים, מתבוננים בכם. רשומות של נתונים נאספות בקשר למי אנחנו, את מי אנחנו מכירים, מה אנחנו קונים, איפה אנו נמצאים, איפה היינו, לאן אנו מתכוונים ללכת ועוד. כולנו מתחזקים את חיינו באמצעות קניות באינטרנט. פעם רציתי זוג נעליים באתר מסחרי, ובימים שלאחר מכן הופיע בדור האלקטרוני שלי מבצע קידום מחירות עבור אותו סוג נעליים. כל האתרים עוקבים אחר התנועות שלכם באמצעות קבצים נסתרים הנקראים עוגיות, קוקיז. יותר מכך, בזכות העוגיות הללו, אתרים שמעולם לא ביקרתי בהם זוכים לצפות בי מרחוק, והם אינם מעודנים. תוכנה מיוחדת מאפשרת לי לראות את כל זה בזמן אמת. למשל, כאשר אני מתחבר לאתר המידע, אני מסוגל לראות שאתרים אחרים מתבוננים בי. למרות שרק עכשיו התחברתי, הצלחתי לזהות 9 סייבר עוקבים שונים המרגלים אחר הניווט שלי. כעבור שעה ביקרתי ב-17 אתרים, אך 272 אתרים אחרים ריגלו אחריי באופן חוקי. מטרתם, לדעת את הטעם ואת ההרגלים שלי, לנסות לחזות את הרצונות שלי. אנו קוראים לזה ניתוח חיזוי. זהו מכרה זהב עבור ענקי תעשיית הצריכה. ריגול אחר הצרכן מאפשר פרסום מותג ממוקד יותר ויותר, מה שיוצר עוד ועוד דרכים לגלות מה חושבים הלקוחות שלך, כמו פייסבוק, גוגל פלוס, טוויטר או אתרים שנוצרו על ידי מותגים. פשוט על ידי לחיצה, אתה מסכים לשתף מידע. ברשתות, הדעות מופצות והחברות עוקבות אחר הצריכה. לפי מספר עיתוני אינטרנט מכובדים בעמק הסיליקון, רוב משתמשי האינטרנט עדיין תמימים לגבי כוחם של ענקי הרשת. ניתן לסכם זאת במשפט אחד. אם אתם משתמשים בשירותים מקוונים בחינם, אז הרי שהמוצר הוא אתם. ענקי הרשת הללו משתמשים במידע שלכם כדי לשלוח לכם פרסומות. פשוט הביטו בגוגל ובפייסבוק. כיום כל המפעילים מחפשים מידע אישי שכזה. ומידע אישי זה שווה הרבה יותר ממשקלו בזהב. מפני שברגע שהוא הוגש בחינם באינטרנט, הנתונים שלך עומדים למכירה. ודרך אגב, מי מוכר את הנתונים שלי ללא רשותי? האתרים הגדולים כמו טוויטר, פייסבוק, גוגל, כמו גם הרבה חברות פחות מוכרות, הם ידועים בתור סוחרי נתונים. למרות שזה עסק יחסית חדש, יש כבר יותר מ-100 חברות שונות הפועלות בארצות הברית לבדה. יש מחיר עבור כל אירוע בחייכם. הגיל שלכם, כתובת, מין, מחיר הבסיס, 0.007 דולר. והפרמיות עולות מהר. אתם חושבים על חתונה? המחיר עולה. אתם מצפים לתינוק? המחיר עדיין עולה. יש לכם בעיות לב? אתם מתכננים להתעמל כדי להוריד משקל? המחיר עולה שוב. החלפתם מכונית? שיניתם את צבע השיער או את השקפותיכם הפוליטיות? המחיר עולה שוב. הילדים שלכם החליפו בית ספר או נרשמו לקורסים מסוימים באוניברסיטה? המחיר ממשיך לעלות. אתם רוצים לקנות מיקרוגל, מצלמה או לצאת לחופשה? המחיר עולה עוד ועוד. זהו בעצם מוצר צרכני דיגיטלי אשר נמצא בהתפתחות מתמדת. לא יאומן! לא פלא שזהו הזהב השחור החדש של כדור הארץ. כל סכום אינדיבידואלי הוא קטן, אבל כשהוא מוכפל במיליוני משתמשים, הסכומים הופכים להיות אסטרונומיים. החלק המרתק ביותר הוא כי ערכם של הנתונים הללו משתנה כל הזמן, בדיוק כמו שחיינו משתנים ללא הרף. ודבר זה מגיע עם יתרון עצום על קודמו. המוצר הוא דיגיטלי, כלומר נע במהירות האור מקצה אחד של כדור הארץ לקצה השני, פשוטו כמשמעו, תוך אלפיות השנייה. המכון השיווקי המבוסס נתונים וקבוצת הייעוץ של בוסטון מצאו כי שוק המידע שווה יותר מ-315 מיליארד דולר באירופה לבדה. מספר זה צפוי להיות מוכפל פי שלושה בשנת 2020. כאן אנו כבר מדברים על סכום של בסביבות טריליון דולר.
אכן סכום עצום. ואתם לא תראו מזה אגורה.